שתי נמיות בר הולכות לברנה מיוש, ונכנסות אליו דרך הכניסה הראשית. ומשום מה לוקח להם שנה עברית תמימה לעבור את האסקופה. ובתוך הבר מצלמים ריאליטי חדש, אסקלציה בחופה. חמתן של הנמיות בערה בהן צדק. תוך 10 שניות הן שרפו את כל מי ששהה או עבר בעבר בבר. עוד 3 שניות לקח להן לחסן את מלאי השחר בבר. בעשירית שנייה הן העלימו את העדויות, עשו סקס לוהט, נחו והשתמשו בנוחיות לקקי ופיפי, ואז לקחו 20 דקות לחרטה ותפילה. איך שהן יוצאות מחורבן בית המרזח, נשמע קול חלוש, קבור בהריסות. סוניה? למה עשית לנו את זה? הנמיות אמרו, מי זה סוניה? אנחנו שתי נמיות פער, אין לנו שמות ולא אכפת לנו מכלום. כן, טוב, אז הם חטפו את מומפילרוס. אבל אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, יש שם את המייל הזה. לא משנה, הרבה יותר טקסט. אבל הוא הצליח לברוח באמצעות סולו קונטרה סופרן ורצח. ואז התחיל מסע ארוך ומפרך הביתה, בסופו יחכו לו רוב הנמיות. חלקן הלכו לחפש אותו, אבל יחזרו וימצאו אותו נח ויגידו תודה לשחייה, שחיית חזה, שחיית פרפר, כל סוגי השחייה הקיימים ואלו שעוד בוודאי ימציאו שחיית גב. במהלך כל הסיפורים ששמענו כאן ברצף וללא יוצא מן הכלל, מרתה עבדה במחירות. או. מומפילרוס שלח את המייל כקונדס, ככה הוא מומפילרוס. ניזון מבהלות עדינות ומכפלות מוקטנות, מגיע הביתה והדאגה האדירה של 11 הנמיות בסוגריים, גם מומפילרוס דאג, התחלפה לכעס, ואז לצחוק, ואז הם נתנו לו קצת כפות, כי הגיע לו, חושרמוטה הגיע לו, וגם צחקו שוב, מי שולח בקשת עזרה דחופה במייל, והם כולם אכלו מצנצנת דבש, דבש אחיד, מתוק, צמיגי, טבחת לקנרות שבת, ואז הם כולם אכלו לישון. ואז מומפילרוס שומע קול שבוקע ממרחק 5 סנטימטר מהאוזן שלו. אני רוצה להראות לך משהו. מרתה? את יודעת מה השעה? לא, כי אנחנו נמיות. כלומר, כשאני עובדת במחירות אני כן יודעת מה השעה, כי אני צריכה להתאים את עצמי למסגרת, אבל ברגע שדפקתי שעון, מספרים וזמן הם אורתוגונליים בשבילי. אני עדיין רוצה להראות לך משהו. אנחנו צריכים ללכת לאנשהו? לא, אפשר להישאר כאן. אתה יודע מה זה מומפילרוס? זין של נמיה? כן מומפילרוס, אתה רוצה לבוא לעבוד איתי במחירות? לא מרתה. בסדר, אז לילה טוב מומפילרוס, לילה טוב מרתה. ולילה טוב לכל 11 הנמיות.